לב, קצת לשחרר, בלי לשחרר אחיזה בכף הרגל, פשוט להרחיק את הרגל מהגוף, להעביר משקל לכל עצם הזנב, לאשר רגל המכופפת, כן, רגל ימין, ולהחזיק קצת מעל המזרון, ומכאן לשחרר אחיזה בכף הרגל שמאל ולפתוח ידיים, אשר הרגליים נשארו בדיוק באותה זווית.
לאהבה בקצה של המאה, כמו שכפות האידאל צמודות מעל הגוף שלנו. לכוון מבט כלפי מעלה, דרישתי, דרך הלאהבה שבתוך כפות האידאל. להשאיר את הלאהבה במקום. אם חייבים לשחרר ידיים מתמיכה, אז שחררו, אחר כך תחברו אותה בחזרה. מי שיכול עם הידיים באותו מצב, מנתקים דקה, מצמידים דקה, ואז לאט לאט מתחילים לעלות. בשלב הזה כבר כולם יכולים להצמיד כמות ידיים. תשתדלו ולא
כפות הידיים הולכות על העורף, וראשתי טיפה מתנגד למשקל של הידיים, ואנחנו משתדלים מרפיקים להחזיק כמה שיותר. של נעלם,
שלושה עמודים, מולה, דיאנה וג'לדה, ועד המכניסים בית לכאן, שזה
שתי אופציות, או שיש לי יכול מכאן פשוט ליישר רגל קדמית ולהגיע לשפגאט. אם לא, אז אנחנו מכניסים בעומק של רגל ימין פנימה, ואז עולים, מביאים כף רגל שמאל בין כפות הידיים, ואז מיישרים רגל שמאל פנימה, ויורדים עם הגוף בסוף אל הישור. ויכול להיות שממצב הזה, כאשר כבר חיממתם ופתחתם את החלק האחורי של רגל שמאל, מכאן אתם יכולים לשאול לעצמכם קצת להחליק עם הכיף לפנים, וכן להגיע למצב של שפגאט כמה שתוכלו, כמה שזה אפשר. הנה מיכל, אתה אומר שאתה לא נהנה. אני בפרצוף שלך אני רואה שאתה נהנה, שאתה מאוהב ביוגה. עם הגוף כלפי מטה, להניח שתי ידיים מתחת לכתפיים,
מניחים עכשיו הפוך, יד השנייה שהייתה מבחוץ, עכשיו הולכת למרכז בית החזה, לאזור של הלב, עם יד הראשונה אנחנו סוגרים את המגע מבחוץ, מרגישים את המגע טוב טוב שמחבר את כפות הידיים שלנו, ואנרגיה שיוצאת ממרכזים של כפות הידיים, של הלב. ושוב כולם ביחד עכשיו שרים מנטרה אום. שאיפה עמוקה. למעלה, לשאוף לו